מאפנן פאף לאף שפלן רב חדש לדף טרף תביט כמו מאפנן מטורף בכל ענף רב רגע מאפנן נחטף מהמדף כמו ופלים מאפיה של הפמלין לא צריך פלאפלים כולם פה מאפנים בסוף הם משתפנים תפלים אפילו שאני תפרן מכפכף אותם לבן יוצא להופעות בוון ברוך הבא לבטל ראפ ישראל. טוב, אני אציג את המתחרים. אנחנו נעשה ככה לפני הטלת מטבע מי מתחיל ראשון. אתם מוכנים? אז יש את שון חי כספי מנשר. מתחרה השני יצחק דדשב 9 מילימטר אפוקליפסה. אוקיי, אתה בוחר? עץ? סבבה. אתה מתחיל. הפאלי. איך הפאלי? טוב. שאתה מוכן. שערי להביא לי את הקלפים שלי. חברים, אני רוצה לפרגן דבר ראשון לבן אדם בסצנה, גם ראפר מאוד מוצלח. חלקכם אולי לא מכירים אותו במיינסטרים, הוא הולך בשם בעיקר 9 מילימי. אבל הוא כתב שורה יפה שאהבתי, אני רוצה לראות אם אתם מכירים. פה הבנתי שקצת מכירים אותו. מה זה כוס? מישהו יודע להגיד לי? יצחק צריך לדעת, הרבה זמן הוא לא ראה כוס. מה זה כוס? כוס זה כמו בומרנג. זרקת? הוא חוזר. אתם לא מכירים, אוקיי, גם פה לא מכירים אותך, בסדר. זרקת? הוא חוזר אליך. חוזר אליך. כולם פה מכירים. אני לא שמעתי כלום. שלום, נעים להכיר. קוראים לי שון מת עליך כספי. שם פה בומרנג, זרקת הוא חזר אליך. בום! שקט. שלום, נעים להכיר, קוראים לי שון מת עליך כספי. בשביל להעלות לך את הלבל, צריך להוריד לך כמה פאנצ'ים. החלשים, הקלים, אלה שיותר מדי צפויים. יצחק, אל תגרום לי להגיד לך אתה יותר טוב מזה מול אנשים! אתה מוכן? שיעור ראשון. אז חיים מבין שיורם גאון, אני שוחה על הפלואו כמו כספיון, ואתה בטח לא תהיה הראשון שאומר לי ללכת לישון. השיער שלי ארוך וככה גם הזין, לנסות להתחכם יותר ממני זה 9! ועכשיו ברור שאני אעשה את הקטע הנדוש הזה של לדבר קצת על מה שיש לך עליי, כי כדי להיכנס לראש שלו עזבתי את האנימה, התחלתי לחיות ב8 מייל. יפה. 9 מן חיקוי של M&M מיני מני מיני פינס תמן בלי מין במאני טיים מול המאני מן. אתה רק 9 כדי לעמוד מולי תצטרך עוד מני מן. סתם עוד זין שם חרטט עם העט אז איך נקרא לו? פין עם פן. פטריה מארץ מעולם לא נכנס לפיט עם בן. בהזיה שביץ' עם פנס יכול להתעסק עם השיט עם פן. לא יצחק עדיין לא הבין, אז בוא אני אסביר לך כמו לילד מפגר. יש פתגם באנגלית שאומר שאם אתה זורק חרא על מאוורר הוא עושה כמו בומרנג. אז סבבה שיש ילדים שקוראים וגורמים לדברים שקורים ואנשים פתאום רואים וקולטים ש9 מילי לא כזה גבר וגם לא אלוקים. אז אתה מלקט ומקליט קולקטיב של שקרים בימים שאתה מרגיש שקרים ואולי אחר זה אף בשיקונים אבל אצלי בשכונה זה לא שיט שקונים. לא התחלתי. אז מישהו ראה אותך הולך מכות? או שזה מה שאתה מדמיין כשאתה עושה שורות? אתה שר ישירות להזיות של אנשים ברחובות, אתה רוכב על הגל של הגיינסטרים, גבר תראה לי צלקות! כל הזיוני שכל שלך עלה, תהיה שלם עם עצמך, one love. אתה משחק אותה כאילו אתה מאלה שנעלים ברוח, אבל כל גיינסטר בשכונה אתה מעלים ברוח. תראה את הגודל שלך, כפה אחת תאף כמו עלים ברוח, אתה עלים גם במציאות או שאתה רק עלים ברוח. אל תשחק את הגנגסטר, אני הייתי בפרדס חנה, השוטרים מעיפים לך הביתה כשאתה מרעיש בין 2 ל-4. באתי לבן לעשות בלגן ולא היו שם גיבורים. באתי בלי פחד, הרבבתי מיץ אומץ עם קורנפלקס של אלופים. וואו. טוב. מה שאני אומר זה, תתחיל להירגע.
השקרים שלך כמעט אמינים והטכניקה לא רעה. אבל עם כל הסיפור חיים העצוב שלך הייתי מצפה שתדע שאתה בטח לא הבן זונה הראשון ששובר מילה! באמת לא הבנתם את זה כל הטכניקה שלו וזה? שובר מילים זה כל מה שהוא עושה? אוקיי, סיבוב ראשון חברים! סיבוב ראשון על 9 מילימטר, אתם מוכנים? עדיין מילי! תגיד לי מתי שאתה מוכן. אחרי באתי לתי הסיכוי שכספי שון חי כמו הסיכוי למצוא את הים הכספי בשנגחאי. סגרת את הכל עליי כמו סוכן חשאי, אתה נחש שחש היילייט אבל לא רשאי להיות קנאי. תעשה רוורס דייקול, ורס אסון ורסאי, סיונרה, דס וידניה, סי אלייטר, ביי! נראה אותי אתה לא דור ההמשך, אתה יותר הזוי מאחלה של דור ההמשך! אני פליט מאקס פקקטו, פנטסטי. אתה ראפר שרוצה להיות הכוכב הבא. רסטי! זה לא NBA, אתה רק MC גיי רסמי, קרא לי פייסל ג'ורדן, אתה אפילו לא עומרי, כספי. כשאני מוציא ממך את המיטב, זה אומר שאני מוציא את המיטב מכספי, לא שאני מוציא ממיטב כספי. תשאל את מתי כספי, שאף פעם לא מתתי כספי, באתי ללמד אותך שיעור לכם חרסתי בקטע דרסטי כמו קפקזי אסלי. אני קלאסי, יש לך חרשו, בלי קשר לרוסית. אם אני מלך, אתה מלך לפרה. אני קלאסי, יש לך חרשו, בלי קשר לרוסית. אם אני מלך, אז המלך לא פרש, יא פרשית. נפטר ממך אישית, בכף המילולית, אכלת פליק, נשכת יותר קריות מילד שאכל קליק. מוזר שיש לך חברה, בכל דקדוק אכלת דיק, אתה לא אכל מלא, אתה אכל נקניק שאכל נקניק. תקנו לתיק, מכור לאנימציה חינוכית, בלי זה אתה לא מרגיש מוגן, כמו חרדי ללא ציצית. באתי לתת לך טיפ, שון, אל תהיה טיפשון. ראית איך הולך לישון? שון הולך לישון. טלפתי שון, זה רצח עם הפפתי שון. אתה מעשן מלא חשש, קורא לך חשישון. רק מילים, תרי שון, תגיד, אתה לא בריא שון, אחי, אתה נחשב לאפס גם כשאתה בראשון. זה לא מילים, תגיד שון, אם הייתי במקומך הייתי מקיא את הלשון בנחל קישון. אם אתה ראפר שאני מפחד להפיל מולו את הסבון, אני יודע שלא לבשת את הטייץ האחרון. יש לך הורמון. תביא את העץ מהבית. ההורמון שנקרא אסטרוגן, חסר טסטוסטרון. אני יודע שלא לבשת את הטייץ האחרון. אם אתה הומוסקסואל בהכחשה בלי פתרון, אני יודע שלא לבשת את הטייץ האחרון. הפצים שלי כבדות כמו שון קינגסטון. אם אני המלך אתה המלכה של בית הסוהר קווינטון. גם אם תשיג אריות אתה לייט כמו ווינסטון. גם אם תשנה את הלוז לא תשיג את הווינסטון. מבט אלים לבת אלים ללא מבט אלים יורה מלא מלא מילים והכל הבל אבל אם המטלה דלק על הבליט הקלה מלא דפים זו אקרובטיקה בוטה כאילו מטלה דין. אז תלביס תלמית תל אביב ולביב לבד אלפית מדלגת על העיד כי לא באתי להפעיל אלימות על הגיד בלשים בלשים על המיס בלשית בפנים תנראה כאילו מיס בלשית. הוכחתי את ההבדלים כי אתם בלזה לא בלב ולביף לא סתם אתה פרזיט הסביבה שלך פרשית אני לא צריך סיבה כדי לקבור אותך באפר פריק אם אני אוכל תסביך הוא יצעק לי וואו קינג פאפאפה 3 חורים בתוך הראש פאולינג בלי נשיקות בפרטר יש פה קטינים! יש פה טייץ בואו... אוקיי חבר'ה, סיבוב ראשון עבר, סיבוב שני זה על שון, אתה מוכן? יש שון! בוא! איזה צרים את הוואי? איפה דברים עליי? עשינו רעיון איפה דברים רלוונטיים? אתה באת מולי, לא לפצות על הגודל של הזין! זה יפה שהשתמשת קצת בשם שלי אני חושב שאתה לא עוקב לא בגן אני לא טוב בפריסטייל פאק את ליצחק יש פוסטר בחדר עם תמונה של דיסאסטר, ארלורד אנד סייבייר כשהוא חוזר מהעבודה כדי שאמא לא תשמע סוגר את הדלת שולף את 9 עם פינצטה קטנה מתחיל בעבודה, פתאום נשמע צעקה כן, דיסאסטר
קוסטנר, תשבור לי את הרמה! שולי, מה זה היה? שקט, תהי מה את עושה? הקריירה שלך היא חיקוי של שני אנשים. Two men in one person. יענו דאבל פנטריישן. אז אולי זה הקנאביס מדבר מתוכי, אבל go ahead this. Do your famous Slim Shady impression. שים לי פעם. אז בסוף מצאנו איך לעשות את הבאשל. עידן מחזיק את השרביט. עכשיו תוכל לקחת חלק בכסף. בוא תחזיק את השרביט. אני אף כמו כוכב, אתה נופל כמו שביט. ציפי, אל תציפי רגשות מהילדות, אינפורמציה דיסוציאטיבית. אני חושב שאתה עושה טעות, אתה אומר מילים גדולות בלי להבין את המשמעות, ובין כל המלמולים בתור אחד שמבין, אתה נשמע כמו פאקינג שטות. אראל, מריקס. האיש ממש לראות בפוקס, חברים. אחד ליצחק. אז בוא נלמד לך קצת. אין תקציב. יאללה, אבל אחי, תקתק את הסיבוב. מתחיל את הזמן. אח שלי, אתה פולט עברות אקראיות. אתה חובש שבץ? החופש רץ, החופש רץ, היובש רץ מחוף של ארץ. בזמן שאתה חושב על הבאס, החובש רץ, הוא לא צריך כוס מים, הוא צריך אמבולנס! אז בוא נלמד לך. קצת לועזית. אני מאסטר מולטי דיסציפלינרי, אינטגרטיבי וגם פולימרי. השיט שלך גנרי, טריוויאלי, בנאלי, תשדרג, תבוא קביולרי. אנליטי, פסיכוטי, עושה מה שבא לי, שפתח את הש"ג מאחורה כי קל לפסג. אני כמעט גומר, כשאתה מתחיל אז תקרא לי, אתה צריך להבין שאין שום תקרא לי. היו בטוחים שאת התחת תקרא לי. היו בטוחים שתפרת תקרא לי. התחלתי בפיגור אבל נתתי קיק. קרא לי. נכנס עם המלך על כל הקופה, כי המוזיקה יקרה לי. תגביר קצת את הכל, אחי, טיפה. טיפה לשים בכיס, אחי. קרב את הכסף, אחי. בוא'נה איזה פרייל. זה מקודם את זה, היה פנצ'ו, מה הקריטי לבד? באתי להפסיד. שקט! שמתי שעון. אז כן אחי, אינטליגנט אחוז שרמוטה, הפרופסור המטורף שאף כמו קלף על פף לקרב ולא אני לא מרים תף, מוסמך לגזור לך את הדיפלומות. אז מה האבן שלך בשוק? תקרא לי בוש הבוס, כי שון קינגסטון בא לשבור לך את הבטון! עוד 4 שורות, יאללה, תן. כן, אין לי שום דבר נגדך או נגד אפוקליפסה, אני פשוט דפוק אליכסה, מדביק את הליפס גם על הביט שלך. אני מקליט את הקליפ, אז אתה מקליק את הקליפ, אני מקליק את הקליפ, מדליק את הקליפ וגם מספיד לך! אמרו לי שאין אף אחד בספיד שלך, בניסיון ראשון עשיתי את נשק יום הדין שלך. זורק עליך 1000 זין לפנים, תקרא לזה שולף את הדיק ומפליק לך. אתה תפרק ותבנה אותי, ביץ' באתי להחליף לך. 4 שורות אחרונות, זהו. פס. סיבוב אחרון, אתה תתחיל שעון. שלוש נובד, יצחק אתה מוכן? סיבוב שני על יצחק. אתה ראפר שגג יכול לייצא קיבוץ. אני ראפר שיצא מאשפוז, וראפר שצריך אימוץ. רק תירוץ, כי ראפר אתה כישלון חרוץ. אני יצן שמתחרה, אתה הצופה של המרוץ. ראפ וראפ לא מתחברים כמו ופל ופלאפל. אתה רוצה להתפרסם על חשבוני, נשלים את הפאזל. תאמינו או לא, כבר היה בינינו טאקל. הוא אמר, בבקשה אל תשתמש בזה בבטל. הוא שיקר לרון נשר שסער קרא לי פוסי. המציא שמועה שאני התקפלתי כמו כוסי. אז רון פרסם סרטון בגלל עוד לפלף חרטטן שרק המציא את הסיפור כדי להוציא אותי קטן. הוא רצה להציג אותי בבטל ולא אחד שאימו עליו. תגיד, איפה העד שלך? חייזרים השתלטו עליו? אפילו האשים את דניאל בשקר, והכי גרוע שהשקר שהוא המציא כמעט פיצץ לנו אירוע. תגיד, למה רמזת? למה צצת? מה מצצת? אם כבר רצת וקפצת, מה תעשה? פחצת? לא קשה לאסה
שיש הסתה והצגה כל כך מוזר שקנטוז אבל חשוד בהצתה. הלו אמיתי כמו אנימציה מיפן אחי, אפילו פינוקיו יקרא לך חתיכת שקרן. עוף מוזר, פאק לכתוב ראפ, אתה בלוף רע. בלי קשר על הזמרת, אני אחד שחזה, עוף רע. הופך אותך לעוף טוב כדי לשים לדרמה סוף. את השם שלי אתה אחד, שני צל, מאמה עוף. אתה רוצה לנתח את הסגנון שלי, אתה עושה, כי זה כמו גופה שתנסה לנתח את הרופא. יש לו קריזמה של ילד עם שפם בר מצווה מקומי. אז ברשותכם, אני רוצה להדגיש את ההבדלים בינו לביני. כשאני עצבני זה כנראה בגלל אלכוהול ושימוש עצמי. כשהוא עצבני זה כנראה כי נגמרה העונה של דרגון בול זי. ההתמכרויות הכי קשות שלי זה כימיקלים, כתיבת חרוזים ולהיות מאצ'ו. ההתמכרויות הכי קשות שלך זה סרטים מצוירים וישיבה באולפן של אופיר פאצ'ו. הסיכוי שתנצח שווה לסיכוי שהצל יעבור לגור ברמאללה. מרוב שאתה אלמוני אתמול התקשרתי לאמא שלך והיא אמרה לי שאתה מוכר לה. מרוב שאתה אלמוני, אם זה סופר באטל ראפ אתה עגלה. מרוב שאתה אלמוני, כשכתבתי את השם שלך בגוגל הוא החזיר לי סימן שאלה. כשאתה עולה על מונית שירות זו סיטואציה לא הגיונית, כי אין בך שום דבר ספיישל, אבל אתה דמות על מונית. רפי חסר מוטיבציה שחולם על לגליזציה. ההורים שלך אימצו אותך, אתה צאצא של אפליקציה. מחקרים מוכיחים שהתמכרות לאנימציה מחפה על ביטחון עצמי ירוד וטראומת ילדות. זו תופעה שמתפשטת בעיקר באסיה, אצל אנשים שמפחדים מאלימות ומפחדים בכלל לחשוב על עימות. אז כשאני מאיים להביא חברים לקטלה, אני מאיים להביא חברים שידפקו לך כדור בפיקה. וכשאתה מאיים להביא חברים לקטלה, אתה מאיים שתביא עליי את פאקינג סונגונגו ומגידה! יציאה מהתמכרות לכימיקלים מוכיחה שהתגברת. התמכרות לאנימציה בנאלית מוכיחה את העובדה שעדיין לא התבגרת. תפנים, אין לי אנרגיה לגרופיס ולרוקיס. מוזר שאתה שמוק ויש לי אלרגיה לפוסיס. אני גם אוהב אנימה! נובי גנג! זה הסיבוב השני. סיבוב השני. תעשו להם רעש. סיבוב שלישי זה ראשון וסיבוב שהוא לא ראשון. מקיטה בבית. אתה רק עוד מקיאטו למקיטה, וג'יינה לווג'יטה. Let me whisper in your ear, דברים על עתיד שלא ראית. כשהקרב הזה נגמר הוא עולה לרשת, ושם לפיטר לא אכפת מה מרי ג'יין חושבת. אם אתה מדבר על אנימה, אני מגלה כדורים של דרקון. מי פה מכיר את נאפה? היי! אל תשכח שנאפה לא שרד את הקרב הראשון! אתה מזלזל באסייתים, אבל אל תשכח שהאסייתים הוציאו את ברוסלי וגם את הסופר סייאן ראפ גוד שיהפוך את אל הארס לפוסי. עכשיו כן, באתי לפה עם הג'ו פיידן בושידו, כאילו רק אני פה, כי רק אני מול מי מבין שהראפ אני פה. הראפ הטוב, אני לא טוב, אני רק להזכיר פה שכושים עם גישה לו בני 30 ללא אישה שמים את הראפ על היפ-הופ.
אני גוזים גישה. סלים טרף טייפו והשאדי רק הרים לו. התק הביא את הטכני והתשע קצת הקשיב לו. הרב לא טוב, אני לא טוב, אני רק להזכיר פה שטושים עם גישה לא בני 30 ללא אישה שמים טרף על היפופ. סלים טרף את ההיפופ והשאדי רק הרים לו. התק הביא את הטכני והתשע קצת הקשיב לו. על זאת ועוד אישה שיטות משיב למילי טריפו. אתה חייב דחוף ללמוד אנגלית כדי להבין את המילים שלו. כשהוא אמר לשבור מילה זאת לא הייתה הכוונה, אלא הטיה של עברה כדי שתפגע במטרה. פרה פרטה או תלמד אחי, אתה לא סתם עוד אחד, אבל הסטייל שלך ישן כדי לעמוד מול ניו אייג'. האחד מומנטום ממיני מימים שמביא את הממי מולה שלה כולה כלי שום דבר. אתה לא מורה כי אתה מתעסק בילדים, תלך תראה את הסרטונים. כל הטכניקות שלך עם דוגמאות לדברים שלא עושים. ליריקולוגי 101 ביוטיוב, אני לא מסתלבט אפילו. אני אסביר לכם. I'm simplified expression, I'm simplified description, like a reference. I'll have you simplified description, like a reference. כל החיים שלך הם simplified description, like a reference. ואם תשאל אותי מה זה simplified description, אתה reference. אני עושה קצת קלפנות ובהיעדר אנלוגיה טובה יותר ליצחק אני משתמש בקלף הזה. תחזיר אותו לראש החפיסה. כולם רואים? יצחק תראה להם. תקליט. מלכה. כל הסטייל אחי. זה רק להראות לכם שלא כל דבר הוא מה שהוא נראה. ממש מהמנורה. רגע, אדמה. הדברים שלך בסיסיים רק על מכות ועל סמים. גיל 30 אתה עדיין משתין במכנסיים כשאתה רואה שוטרים? קשה לי להאמין שהחיים שלך כל כך עצובים. ווואלה, גם אם כן, יצחק, אתה יכול לכתוב על זה מאוד היבטים. קונסטנטין, תכניס קצת קונטקסטים, כי בתור קונטקסט מולי אתה צריך קצת הקשרים. אתה לוקח דוגמאות משפה שאתה לא מבין, אז ברור שאתה נשמע כמו חרטוט על משקלים. באינטליגנציה אין בושה וגם לא בחיוך על הפנים, ולא צריך להפיל שום ראש כדי לעשות כמה קטעים. תהיו שלמים עם עצמכם, אבל רק אם אתם דוקרים, והשם ישמור אתכם אם גדלתם בבתים. ראיתם דרגון בול? אז אני גדלתי בבית, למדתי על קילו בית, ובאתי עם בת זונה של השכלה לתת לך בן זונה של פייט. אוברוואץ' באנדרגראונד, לא מפחד מברייקינג גראונד, אתה עוד לומד אנגלית ובא תפריד דברים שאתה לא תבין בכלל, כמו מכניקה של הריתמיקה, ואיך שוברים את הביט לי קל כשבא מולי בליסטיקה עם מיסטיקה של סקילס, כי גם אני מרביץ לביץ' בקריז, משחיז את הסקילס על קילס, אז אני טרו אמסיס שמתיז רום על המיקרו-מיקרוב עם הסימפטום להכניס טון של בירוטלטים עם טינס ולא מזיז לו רק שתיזרום. הבנת מה עשיתי שם? זה היה קצת אנגלית, אחי. דיברתי על זה שאתה פדופיל. בזה שדיברתי על פדופיליה, בסדר אחי? איבדנו אותו. לחצתי על הטריגר של 9 מילימטר ובכך שיגרתי אותו הישר על תוך פלשבקים לגיל 10. הרגע שהפך אותו לפדופיל, הרגע שעשה אותו גבר, הרגע שעשה אותו פדופיל, זה הרגע שהפך אותו לגבר. עשה אותו פדופיל וזה הרגע שהפך אותו לגבר. אבל אם זה היה אונס, למה המשכת את הקשר מעבר? למה ביקשת סיבוב שני? הרגיש טוב שסוף סוף יצחק יש לך זין של גבר. כמו ג'יני שמסביר למיילי סילי היל בילי שעל הדין שלך אין חשבון כששום דבר לא לגיטימי. אני רץ מעגלים מהר מיוטרון וגם חכם יותר מג'ימי 9 מילי מימיק. אז תזדיין לי מה עשיתי, הסאונד שלך לא אולטרה, אני רואה את הרב ברנטגן ומפענח את הדפיקות שלך. אתה ביקשת מתכנת, קיבלת
ביקשת אנליטי, קיבלת מתכנת ופיזיקאי, השיט שלך לוקלי, מה אתה מתפלא שקל, אוניברסלי, אובססיבי, פתולוגי, אמיתי, גם מתמחה ברפואה קונטמפוררית, בת זונה שולף את החץ שלי מול החצי ופותח את הכלבה, באנמנזת נתיחה נקבע עומד בעריצה, כל כך אנליטי שעד ספריה ואני גם מנתח לך את הגופה! אתה גבר בן 30, מזיין פעם בכמה שנים, וגם אז זה ילדים כי רק אותם אתה מרשים, וגם הם גנגסטרים באים בלי אישור הורים. עשיתי מהלך על המלך, אז תקרא לזה צ'קמייט. אם אמרת לנצח תתחיל לכתוב את הצ'ק מייט. אם היינו בסעודיה אז היית שייך מת, גומר לפני המייק צ'ק, כוכב פורנו של הסנאפצ'אט. 10 שניות סרטון. אני באינסוף מימדים טון משחק בריבועים, ערב רב איתי הופך לליל המדענים. המתמטיקה של האותיות לא שונה מהמספרים, אז איך עומד מולי 9 אם כבר עברתי את 20? אתה עדיין בשברים אירציונליים והכפלות של משקלים, בהכפלות של משמעות נשמעות הכללות של המשקעים, אתה לא עוקב, אתה לא מבין, זה שיט של ילדים גדולים. גם הכפלתי משמעות וגם שברתי את המילים וגם הכפלתי את המשקל ויש רציונל בתוך המילים, אבל עשיתי את זה ב-X, אז את הלב אתה לא תשים, אתה לא יודע איך עובדים, אם משתנים אצלך כולם נעלמים. זה אני. אתה עדיין בבדידים, קראתי את הנוסחה מהשורשים. בנוגע לג'יברי שדיברנו עליו לפני זה, אז אני יכול להסביר לך למה אי אפשר להביא מגע טלפתי לבת טלפתי, אבל אתה בכלל לא תקשיב לי וגם לא תגיב למה שאמרתי. אבל מתוך מידה כנגד מידה אני הולך לשתף אותך בקצת מידע, כי אם אתה הולך לדבר על מתמטיקה יש דברים שחשוב שתדע. עכשיו חברים, אני החנון ויש לי חידה בשבילכם. מה קורה רק באצבע, אני לא רוצה לשמוע צעקות חברים, תהיו ממושמעים. מה קורה כשמחלקים מספר באפס? מי יודע להגיד לי? רגע, מי המתמטיקאי בחבורה? מי המתמטיקאי? אין פתרון, יאללה. קונסטנטין! כן, אתה נשמע כמו הבחור למשימה. מה קורה כשמחלקים מספר באפס? לא? ניסיתי, בסדר. אתה מקבל ביטוי ללא משמעות. אני אסביר לך את זה אחר כך. מתוך מידה כנגד מידה אני אשתף אותך בקצת מידע, כי אם אתה הולך לדבר על מתמטיקה יש דברים שחשוב שתדע. החיים שלך הם סרט שנמשך יותר מדי זמן, אז זאת סדרה. כל מילה שלישית שלך לא קשורה לשורה כשורה, כי פשרה בחריצה מביאה את האור הפנימי שלך לשבירה. אתה מנסה להציג צבעים חדשים, אבל הוא רואה אור שחור לתוך המנסרה. על כל מילה שיצחק חושב שהוא גילה אפשר לגלף מגילה מגילה שמציגה אך השגאה בשימוש מפגינה או חור בהבנה. כמו ילד שקורא למכשיר מכונה, כמו מכשיר בחצי מגילך שמרגישה שהיא מוכנה לספוג אלימות בקשר כי היא קוראת לזה הכלה, כמו טמבל שמשחק את הגנגסטר ומספר שהוא דוקר בשכונה ואז מתעורר ב-6 בבוקר כדי לעבוד בהבטחה. אתה מנסה להשתמש במתמטיקה אבל למדת 3 יחידות, זה שורש הבעייתיות. אבל אני רוצה לשמור על זה פשוט, אז אני אתקיל אותך רק במילים שיתקלו בקלות. מדע מתמטי, כמו כל מילה שיחלק אפס כמוך, הוא ביטוי ללא משמעות! זה טוב. זה טוב, אחי, אנשים מקשיבים פה, הלו! אתה מבין, כי אתה מדבר בעיקר ג'יבריש. מי שאני צריך לקבל תעודה וזהו. אוקיי. יאללה, זה על דדשב, סיבוב שלישי. עופר תוביל שיחה. זה זבל של טמבל מול סבל של טופ לבל. אתה רצית את הזוהר, אז קיבלת את החבל. כי אתה בזבוז של זרע באטמוספירה כשאתה עושה רב. לדבר על הצרות שלי לא יבנה לך קריירה. זה זבל של טמבל מול סבל של טופ לבל. אתה רצית את הזוהר, אז קיבלת את החבל. כי אתה בזבוז של זרע באטמוספירה כשאתה עושה רב. לדבר על הצרות שלי לא יבנה לך קריירה. חסר לך כישרון כדי להגיע למטרות שלי. בניגוד אליך, אני עושה שקלים מהצרות שלי. אתה לא יכול להציג אותי באור שלילי, תבין אותי. כי למקרה שלא שמת לב, החסרונות שלי זו הסיבה שכולם אוהבים אותי.
אני אומן עם קבלות, אתה בזבוז קיומי. אני עושה רפ על עובדות, אתה על מדע בדיוני. אתה לא מודע לגיהנום ולדמעות שבגרוני, לכן החלטתי לספר לך על הגיהנום שלי. גיהנום זה ליהנות מהתמכרות שהיא שקר כשלאמת כבר מודעים. גיהנום זה להתאשפז במחלקה סגורה בבית משוגעים. גיהנום זה כשכתוב לך על המצח בלי פוזה בבקשה. הגיהנום הפך לו לגן עדן כשאני ניצחתי פסיכוזה קשה. גיהנום זה כשאתה בן יחיד בלי אבא שחי עם אמא סכיזופרנית. גיהנום זה כשאתה עולה על דפוסים של עבריין ואנשים רואים בך רק טרנינג. גיהנום זה כשאתה חמש לרצוח מי שאנס אותך בגיל 5. הגיהנום הפך לו לגן עדן כי הבנתי שיש לי פיל כובש. גיהנום זה להיות ילד פנימיות שכבר בגיל 7 ראה מוסד. גיהנום זה עד גיל 30 לטפל באמא חולה לבד. גיהנום זה להתקרב מהסיבות הלא נכונות לדת. הגיהנום הפך לו לגן עדן כשאמרתי אחד ושמו אחד. גיהנום זה כששורקים לידך כדורים של רעול פנים. גיהנום זה להיות מוזיקאי שנסרט ולא מתפקד באולפנים. גיהנום זה כשיש לך חרדות ודיכאון ובא לך לזרוק את העשייה שלך לפח. הגיהנום הפך לו לגן עדן כשאלוהים החזיר מה שהוא לקח. גיהנום זה כשאתה מקיא 5 פעמים ביום דם מהריאות. גיהנום זה סיוטים בלילות, תסמיני גמילה, מחשבות אובדניות. גיהנום זה כשאתה מובטל, מקבל קצבה מביטוח לאומי, כשאתה לובש שנים את אותם בגדים ישנים, כשאתה נראה כמו זומבי, כולם חושבים שאתה פצוע. הגיהנום הפך לו לגן עדן כשהבנתי שיש יותר גרוע. זה זבל של טמבל מול זבל של טוב לב. אתה רצית את הזוהר אז קיבלת את החבל. אתה בזבוז של זרע באטמוספירה כשאתה עושה ראפ. לדבר על הצרות שלי לא יבנה. לאתגר אותי זו הפדיחה שלך. אתה מתפזר יותר מהליפה שלך. אם כספי יצא מהכספומט אז זו כנראה גם ההגדרה לכוש של האמא שלך. למרות שאתה נראה גיי, רק אם היית מנסה להזרים אותי הייתי שופך אותך. כי אם אתה כספי, אז מן הסתם יש הוכחה לזה שאני מושך אותך. זה הרס עצמי לבנות על הפרסום שלי את התדמית שלך. אם המנאייק ישימו לך הזנה בטלפון, הם יקבעו אותה כשישמעו את השיט שלך. אני כבר לא מכור, אבל יצורים כמוך הם הוכחה לזה שזה דור על סמים. אתה בשתי מילים גיבור על, בשלוש מילים גיבור על הפנים. יש לך אובססיה לעשות איתי באטל ואני לא מבין את ההתעקשות. הופתעתי לגלות שגיבורי הילדות שלך זה אני ופאקינג פיקאצ'ו. יש בך מינימום, כי אתה מינימום ראפר. מרוב שהתכנון בהשוואה אליך כל אחד מהלוניטונס הוא מינימום גנגסטר. כספי לא גנוב, אבל העובדה שהתגרת אותי מצביעה על זה שאתה מחורפן. כי אם אתה כספי אז ברור שאני תמיד אשים אותך בכיס הקטן. אתה כולה דג בתוך ים של קרישים, כספיון. אז אם כל כספי מזויף שורף את כל כספי היום, לא הבנתם. הוא כולה דג בתוך ים של קרישים, כספיון. אז אם כל כספי מזויף שורף את כל כספי היום. תביא כמה. תביא לי כמה. שיט, זה הפרצוף שלו שם. להתהפך עליך. זה מיותר ילד נזלת. זה כמו שפני צלקת יתהפך על עבריין מקלדת. זה כמו איש מאפיה מול איש מאפיה, קיבלת דוח כי לא עברת במעבר חצייה. אז מניה יא מניאק, תרח כמו לחמניה, תבדוק אותי, הדם שלך ישפריץ כמו שמפניה. אמרת אני המלך, סקאי הג'וקר, זה לא משחק קלפים, כי הייטק זה המקום היחיד בו לפלפים עפים. חבר'ה, כשאני הייתי ברחם
ראו באולטרסאונד עלה של גראס, אקדח ומסכות סקי. כשאתה היית ברחם ראו באולטרסאונד את פיקאצ'ו דוחף ויברטור לתחת של גלוחובסקי. תכלס, אני בסך הכל בחור טוב שלא רוצה לחיות חיי גנגסטרים. אבל מה לעזאזל אתה מנסה להיות? הדן האינטרנשיונל של הראפרים? תפנים! לשכנע אותי שאתה ראפר מדהים זה כמו לנסות לשכנע אתיופים לאהוב מדים כחולים. Simplified expression like a reference. אין לך טעם בכלל לנסות להתחרות לי במילים. זה מיותר כמו לשכנע את שי הורוביץ להחזיר לך שקלים. זה זבל של טמבל מול סבל של תור פלאבל. אתה רצית את הזוהר, אז קיבלת את החבל. כי אתה בזבוז של זרע באטמוספירה כשאתה עושה רע. לדבר על הצרות שלי? יצחק איזה כיף לי להיות פה! אנחנו נזמין את השופטים, אוקיי, אנחנו רוצים לשפוט את זה גם. אז בואו נתחיל. סטפר בוא. הנה תמיר סטפר. היי, היה... קודם כל שנייה רגע, שימו את הטירוף הזה בצד, אני רואה כל כך הרבה אנשים. אני במעגלים כבר אני לא יודע כמה זמן, בחיים שלא ראיתי כל כך... זה פשוט מדהים, כאילו, שנייה רגע, עצרו את הכל, תנו לעצמכם כפיים, זה מטורף. קודם כל היה באטל מטורף, כל אחד הביא את הפיל שלו. אני הרגשתי, כאילו לעבור טק טק, כזה? זה הרעיון? או פשוט להגיד, אוקיי. אצל שון היו הרבה דברים מבחינה ליריקלית מורכבים, חיתוכי מילים, הוא הלך אפילו צעד אחד קדימה והוא לקח בחשבון שאולי לא כולם מבינים רק לא אני מתחיל וזה היה קול, הוא הביא הרבה מעצמו והוא לא פחד מזה שזה יתחבר לחלק והיו כמה פאנצ'ים מטורפים, היה סיבוב ראשון מאוד מאוד חזק שלו, הרגשתי שבסיבוב הסיבוב השני גם הדפים, שזה לגיטימי אבל עדיין זה קצת הוריד ובסיבוב השלישי כבר הרגיש לי כאילו אתה כבר מתרחק קצת מאיזשהו מקום בזמן שיצחק נשאר ממוקד וחד. היו פה שני סטיילים שונים לגמרי. יצחק נשאר מבחינת שואו, הרגיש לי שהרבה יותר סוחף, הוא נשאר בדברים הכאילו קצת יותר שואו של להיות מול הקהל ועדיין ולהיות על הפאנצ'ים, פאנצ'ים, פאנצ'ים, פאנצ'ים בזמן שהוא נכנס לסיפורים והוא הביא כל מיני מוטיבים. אז פה היה לי אלמנט של יותר שואו מאוד חזק, מאוד פאנץ' לפנים ופה הייתה לי מורכבות שהרבה פעמים לא ראיתי כאן. לסיכום, אני שפטתי את זה בבטל באטל, כלומר מי לקח את הבטל, מי לקח את הבטל, מי לקח את הבטל, כל ראונד כשלעצמו, והרגיש לי שלמרות שהיה מאוד מאוד צמוד ולמרות שברור פה את היכולות של כל אחד וזה רק באטל אחד, יש הרבה, יכולים להיות עוד 20 באטלים ובכל אחד מהם מישהו אחר ייקח, הרגיש לי בצורה מאוד מאוד חזקה עם הפיל שלי ועם כאילו שתפס אותי של אומייגאד, הוא לא אמר את זה עכשיו, כאילו שיט, כזה. ההרגשה שלי ולדעתי בצורה די ברורה, יצחק לקח את הבטל הזה. לא פשוט להתמודד מולו, עוד הרבה כפיים גם לשון. חברים, זה 1-0 בינתיים, אני מזמין את שי סוטיל מ-ACT. אמרתם פה דברים רציניים מאוד, אחי. חזק. בכל אופן, כאילו, אני עושה את זה פשוט ככולל, לא כסיבוב, אבל... תשמע, אחי, הכניסה הראשונה שלך... תגביר את הכל קצת. הכניסה הראשונה היה לך כמה כניסות שממש אהבתי שהתחלת לחרוץ, שהתחלת בדיוק להסביר מה אתה עושה, וזו הייתה כניסה שחיכיתי כבר לשמוע את הכניסה הבאה, כי אמרתי ששם זה יתפוצץ. ואז כזה זה הגיע למצב שבגלל שאתה רוצה להכניס כל כך הרבה דברים, זה כזה לא יתפוצץ, הרבה פעמים גם, אתה יודע, איבדת כבר את הקהל, פתאום אתה צריך את הליך, זה היה כזה. הכניסה הראשונה הייתה ממש חזקה, אחי. בלי שום קשר אני יודע שזה לא צריך להיות איזה מדע טילים, אחי. מהשנייה הראשונה שפתחת את הפה, אחי, כולם, כל מי שהיה במקום הזה פשוט סתם את הפה הקשיב, אני בתור שופט מצאתי את עצמי שקשה לי כבר, אתה יודע.
קיצר בקצרה, גם מבחינה ליריקלית, גם מבחינת הביצוע, אני יודע שזה לא כזה הפתעה, אבל הניסיון שזה עושים ככה, אחי, וזה היה פאקינג מטורף. בלי ספק. בעיקרון חברים, זה 2-0, אז הסיבוב השלישי הוא די לפרוטוקול, אבל אנחנו גם נשמע את מתן שרון. הלאה מתן! טוב, אז באמת אני אעשה את זה קצר כי זה רק סמלי, קצת כמו הסיבוב השלישי שלכם. אני אומר, אני אעשה את זה קצר. נהיה בשקט, נעשה את זה קצר. התחלת מאוד חזק, התחלת יפה, אבל ברגע שהתחיל הסיבוב השני בחרת ללכת על פרי סטייל, וזו בחירה שנפלת בה, זה בסדר, אבל זה טיפה הסיט אותך, נפלת גם לדפים, ואין יותר קשה מזה, ויצחק באותו זמן נשאר יציב ולקח בצדק. כבוד ליצחק, נו מה אתם שקטים? ניתן להם בראש מרוקן פחית מלטיקה ראפ מתמטיקה ממטליקה עד לרס עלי מליקת כמה חבליקת אש באנטארקטיקה אם זה בדף או בגרפיקה רפ שלך זה אנטיקה לא שווה את האימג' רפ של פילמן זה כמו וינטג' מייצג את הווילג' זה בדיוק השיט שתביא לכוסיות שמחפשות המדפאקינג יו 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 בתיה רמת גן